ואז פשוט היא הוציאה משפט בלי לב, וזה היה נשמע ככה, אתה מהאירוע עם ההרוגים? עם ההרוג, עם ההרוג. בחיים שלי אני עוסק בתחום התקליטנות. אני עוסק בתחום ההנחיה. מתנדב הרבה לילדים חוסים, לילדים שבאים ממקומות מצוקה, תלמידי אקים. בעיקר אוהב לתרום לעצמי ולעזור לאחרים. ובין השאר אני גם ברדיו, במגוון רחב של רשתות, בטלוויזיה, במספר סדרות שידועות והופעתי בהן. יש לי מספר קליפים בערוץ 24, דעות ויהודי, בכבלים, ובעיקר, מה שאני עושה בחיים זה לתרום לעצמי לאחרים. לפני המועדונים הייתי בלהקה שנקראת להקת קסמי הדרבוקה, שזו להקה של מתופפים, שבה היו גם רקדניות וגם מתופפים, מתופפי דרבוקות. ופשוט בגלל שהם ראו את האנרגיות שלי ואת ההנחיה שלי, שאני עושה את כל השטויות ושר שירים ואומר, אני קוראים לי לב, איתכם מכל הלב, כולם להתלהב ובקצב להיאבל וכאלה בחרוזים. אז הם אמרו לי, בוא תופיע איתנו, ואז באמת הופעתי איתם. והתחלתי לאט לאט באירועים, ואז אמרו לי, תקשיב, יש איזה רדיו נפתח ביבנה, בוא תשתלב ברדיו. השתלבתי ברדיו, ולאחרי שהשתלבתי ברדיו צליל ביבנה, עברתי לרדיו כל הים התיכון באשדוד. ואז הלכתי יום אחד למועדון שנקרא מועדון הקסטל, שזה מועדון שהיה בו 2,000 איש בערב בערך, בימי שני קבוע. הופיעו בו סטלוס ואורן חן, שלומי סרנגה, קובי פרץ, יעל גולן, שרי חדד, כל הטופ של הז'אנר הים תיכוני. ושאפתי להיכנס לשם. והייתי ילד בן 16. אז לא נתנו לי להיכנס לשם בהתחלה, בתור בליין אפילו. ואז בא חבר שנקרא שרון אסולין, והוא הציע לי להיכנס איתו בהופעה שהופיעה שם, והוא הכיר גם את הבעלים, והוא אמר להם, תקשיבו, בואו תשמעו אותו. לא הסכימו בהתחלה לשמוע אותי, ואז פעם, פעמיים, שלוש ניסינו, בפעם הרביעית, בחור שקוראים לו קלוד דנינו מיבנה, הסכים לבוא ולתת לי את הצ'אנס ואת הבמה, ואז קבעו איתי. אתה הולך שבוע הבא להנחות, עופר לוי. עמדתי ככה, אמרתי, עופר לוי, הרי זה דמות שרק שמעתי עליה, כאילו. והוא רק חוזר, חזרה בתשובה הוא היה בדיוק. וזה היה לי נשמע לא מציאותי. ובאמת, כמו שהיה, שבוע לאחר מכן הגעתי והתלבשתי מחויד, באתי עם תחפושות, אמרתי, אני רוצה לתת שור הכי טוב שיש. לפני כן הופיעו נוטיס ודורון מירן, ואז הייתי עם תחפושת כזו עליי. ולאחר מכן, הייתי צריך להזמין את עופר לוי, ואני רואה 2,000 איש מולי. התקפתי אלם, לא ידעתי איך להגיב. עליתי לבמה, ואמרתי, חברים יקרים, הוא חזר אלינו לאחר תקופה ממושכת. ממש בדיוק כמו עץ ועלי שלכת. זה הזמן שלו להגיע לבמה. כמו שאתם יודעים, לשיר שיריו מהנשמה. אני לא אדבר יותר מדי, כי הוא זה שאתכם לכאן הביא. בואו נקבל את עופר לוי. ואז הוא הגיע, שמעתם, וואו! אני הייתי באיזי איזי יורד למטה וכולי רועד, ובעצם, איך שאומרים, כשאתה זורק בן אדם לתוך הים, הוא מתחיל לשחות, פשוט זרקו אותי לבמה, ובלי עין הרע אני יכול להגיד שמשם רק עליתי ועליתי. הגעתי לגלי צהל בתור טכנאי. ואז באמת, שם נפתח לי עולם, אני רואה את רזי ברקאי, רפי רשף, את יעל דיין, אני רואה שם את נברסקין, כל התותחים, האליטות של הצבא, וזה מדבר אליי כאילו כמו כפפה, אתה יודע, שאתה מלביש ליד. מתאים לי להיות שם. ובאמת, הייתי שם בשירות צבאי מלא, הייתי גם בגלגלץ, עם עמרי רונן ועם נעמי רביה וכולם, וזה פשוט היה חוויה מדהימה. גלי צהל וגלגלץ זה תחנה אחת, אחד מתוך אחד לשני, ופשוט
היה לי שם הכי כיף שבעולם. תנו לו צ'אנס, תנו לו אקו קצב בס, הוא נכנס כעת לטרנס, הוא לא ג'ינג'י, לא פרנס, על הבמה הוא שר בקלאס, ובאמי יש לו פרס, אז חביבי תנו לו צ'אנס, לשיר איתנו בברנס. תנו לו צ'אנס, הוא שר מהלב, מהלב, מהלב. תנו לו צ'אנס, הוא שר מהלב. אחד שלא מכיר, ממצרים עד קהיר, הוא מנוגן על כביש מהיר, בשבילי הוא האמיר, שמו לא ציון ולא סמיר, אז תתנו לו כבר לשיר ותסלסל אותה תמיר. אמן, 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 הוא שר מהלב, מהלב, מהלב. זה התחיל מהבוקר שקמתי חיוך, אתה יודע, אתה הולך לעבודה. התחיל בקטרינג, 6 בבוקר. וזה המשיך במקום שעבדתי כרב מלצרים, מנהל אירוע, אחוזת על. ובשעה 2:30 בערך בלילה, נסעתי בכביש איילון, כביש 20, ועמדו שם 2 רכבים. אחד הסתיר את השני. ו... נסעתי, אתה יודע, בצורה שגרתית, לא מהר מדי, לא שטוי, לא עייף, לא על השפעה של חומרים אסורים. ו... פשוט דלת נפתחה אל הכביש. לא יכול להסביר לך את התחושה שאתה מגיע למצב כזה, כי הכל שחור. נסך לך מסך שחור ואתה נתקף באלם. פשוט נתקף באלם. אתה לא יכול לדעת מה זה. זה כשבאים ואומרים לך פרסומות שהחיים שלך יכולים ללכת ברגע או בשנייה, אתה אומר, וואלה, זה עוד פרסומת. כשאתה עובר את זה, זה נראה בדיוק ככה. ואתה לא פה. ומה שקרה לי זה שנפתחה לי דלת לכביש. אל תוך הנתיב שלי. פגעתי בדלת. אין לי מושג איך השתלשל האירוע לזה שנפצע האדם. אבל עצרתי אחרי 100-150 מטר. פשוט נחנקתי. נחנקתי, לא ידעתי איך להגיב. מחיתי. הסתכלתי אחורה, ניסיתי לראות מה קרה שם. לא ידעתי מה בדיוק התרחש. ותוך כדי שאני חוזר לשם, אני רואה רק שחור ולחץ. אתה בלחץ אטומי. הגעתי לשם וראיתי אדם שוכב, שורע על הכביש. והדבר היחיד שיכלתי לעשות זה לבקש ממנו סליחה. פשוט צעקתי, סליחה, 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 ומחיתי. לא צעקתי כי אני אשם. לא צעקתי כי אני עשיתי טעות. אני בן אדם. וכשאתה רואה בן אדם שנפגע מולך, התגובה הכי ראשונית שעולה לך, אתה עושה אותה. ו... פשוט... פוצצתי, זה רגע שאין לי דרך להמחיש לבן אדם כמה הוא עצוב. התייצבתי בתחנת משטרה. הגעתי עם אמא שלי. הבנתי שאני בא להיחקר, זאת אומרת, מה הראה בתאונה? ואז נכנסנו, עמדה מישהי שהיא לקחה מאיתנו הצהרה ראשונית, ואז פשוט היא הוציאה משפט בלי לב, וזה היה נשמע ככה, אה, אתה מהאירוע עם ההרוגים, עם ההרוג. אני באותו רגע פשוט קרסו לי כל המערכות בגוף.
קמתי יום אחד אחרי תקופה של כמה חודשים ואמרתי, אוקיי, אני סמרטוט שנמצא בתוך המיטה, אני בובה שאין לה כל ערך, אבל הגיע הזמן לעשות משהו עם עצמי. גזר הדין שקיבלתי לא יכול להשוות אותו למקרים אחרים, אם הוא חמור, או קל, אבל קיבלתי 10 שנות שלילת רישיון, 7 חודשי מאסר, ו-5,000 שקלים קנס.